היכן היינו כל השנים בימין לשנות את כל הנושא הזה של בגץ? לא היינו שם. לא היה רוב. תמיד היה חסר. זה לא רק בגץ, זה גם כל... אין בקרה. אתה יודע שהפרקליט המדינה על היועץ המשפטי למשל, אין שום בקרה. שום בקרה. אין כוח כזה בעולם. אמרו את זה משפטנים אמריקנים בכירים, באמת, פרופסורים למשפטים. אין דבר כזה בעולם. ברגע שיש לך ריכוז כוח כזה, אתה יודע, כוח מוחלט, משחית באופן מוחלט. יש פה השחתה נוראית של הדבר הזה. וכל אלה שאני שומע אותם בערוצים, מדברים ומסית נגד שלטון החוק. סליחה? אני רוצה להגן על שלטון החוק. אני רוצה להגן על דמוקרטיה. באף דמוקרטיה אין מה שיש פה. ומה שנתגלה פה. אין. ותאמין לי, האזרחים שברחוב, שמחממים את הלב, הם מבינים את זה מצוין. אי אפשר לעבוד עליהם בשטויות האלה. מכלבלבי החצר האלה ש... מה שנקרא, דוברים של הפרקליטות שמתחזים לעיתונאים, לא משפיעים על אף אחד, כולם מבינים את המשחק. משחק סגור בין כמה אנשים, אנשים בתקשורת, אנשים בתקשורת השמאל, פרקליטים שמדליפים להם בלי סוף, וכמה שוטרים. נו, באמת. ואגב, אני לא מדבר על כל הפרקליטים, אני לא מדבר על כל השוטרים, כי זה לא נכון.